מרכז ההשקעות לא מפרסם נימוקים להחלטותיו, ופרוטוקולים אס מלהזכיר. בדיון שבו בוטל כתב האישור של אלית בשל כישלון עסקי ואי עמידה בתוכנית השיווק, התנגדו שניים לוותר לאלית על כספי המענק. ערן ניצן ואבי בלשניקוב, אז נציג ציבור במנהלת ההשקעות. זה לא עזר להם. חברה צריכה להחזיר את הכסף. יש אפשרות למרכז ההשקעות גם לוותר. אבל מרכז ההשקעות בקטע הזה כבר נראה שהוא התבלבל, והוא שכח איך החוק נראה. שלום. אתם מכירים פה חברת פרגוד? פרגוד. פרגוד, שמעתם פה? אין פה כזה מפעל? אלון תבור אחד. אחד. זה הרחוב. טוב, תודה. לא היה, לא... כמה זמן את עובדת פה באזור? ולא היה פה אף פעם מפעל פרגוד? אין פה פרגוד. אין פה פרגוד. בניירות הרשמיים של מדינת ישראל, חברת פרגוד תעשיות חיה ונושמת. ברשם החברות היא מופיעה כחברה פעילה. גם ברישומים של מרכז ההשקעות מדובר בחברה פעילה, שלא עמדה בתנאי המענק, ולכן חייבת כ-2 מיליון שקלים למדינה. הבעלים של פרגוד, אברהם זילברשץ, מופתע. החברה הזאת לא קיימת כבר 12 שנה. אני לא יודע מה את מדברת. היא כתובה בתור חברה פעילה ברשם החברות. אם אתם עוקבים אחרינו בדקות האחרונות, אתם ודאי שמים לב לבלגן, לא מטאפורי, מעשי. בשום מקום אין ריכוז מסודר של ההלוואות ומצב הגבייה שלהם, מחיקות ותוספות ידניות צצות בכל מקום, לאיש אין מושג מה רשום, איפה רשום ואיך רשום. סכום החוב ריק, קרן החוב ריק. כמה החזירו, גם אנחנו רואים שריק. אפשר לראות שיותר לבן יש פה מאשר שחור, והלבן מופיע בדיוק בטורים הכי הכי משמעותיים. גם בטורים של הטורים מלאים, ראינו שהנתונים הם נתונים סותרים, לא אמינים, ושאי אפשר להסתמך עליהם. לאחרונה סיימה התנועה לאיכות השלטון מחקר, מקיף ככל שניתן, על תפקוד מרכז ההשקעות. מהנתונים הנחשפים כאן לראשונה, עולה שבתקופה של מספר שנים, קיבלו כ-600 חברות למעלה מ-2 מיליארד שקלים, מבלי שיעמדו בהתחייבויותיהן. לכ-200 חברות שלא עמדו בהתחייבות, לא ביטלו בכלל את כתב האישור, פשוט ויתרו על הכסף, מאות מיליונים. ושימו לב לאחד הממצאים המקוממים ביותר, החברות מנצלות לחנותין את רפיסות מרכז ההשקעות. במחקר הותרו יותר מ-50 חברות שכתב האישור שלהם בוטל בגלל אי שיתוף פעולה עם המרכז. כאשר נציגי המרכז ביקשו מהחברות הללו הסבר, החברות סירבו או התעלמו, ולרובן זה הצליח. המיליונים נותרו אצלן. אפילו בעתירה שהגישה נגדכם התנועה לאיכות השלטון, אתם כתבתם בתשובה שהנתונים אצלכם הם לא מדויקים ואתם מתקדים אותם ידנית. זה בעייתי. למה זה לא ממוחשב, כל העסק הזה? אנחנו בתהליך של מחשוב כל המשרד. חלק מהדברים שאנחנו עושים זה מחשבים הכל. החל ממרכז השקעות, דרך מעונות יום, אגף הפיקוח. אבל זה פתח נוראי לכל... עוד פעם שאני אגיד לך שאתה צודק. נמאס כבר. האמת נמאס. אתה טועה. מעבר לבלגן, במרכז ההשקעות יש מדיניות שיטתית של אי שקיפות והסתרה. למעלה משלוש שנים מבקשת התנועה לאיכות השלטון מידע ממוסד ציבורי, ורק אחרי שורה ארוכה של התדיינויות משפטיות, נמסרו לתנועה נתונים חלקיים. גם האנשים שיודעים מפחדים לדבר. הייתי מרכז השקעות, ואני נמצא במשרד בתפקיד אחר. הבנתי, אבל אתה מוכן להתראיין בו? באופן גלוי? כן, באופן גלוי, ברור. באופן גלוי זה בעיה. הנקמנות היא... אני לא מבין, מי התנקם בך? האנשים של המשרד. מה, אם תספר את האמת? בוודאי. אין כמעט חברה גדולה בישראל שלא קיבלה מענק של מרכז ההשקעות. החברות, לא מיותר להזכיר, הן בבעלות עשירי הארץ. אופה שטראוס, אלית, קיבלו 20 מיליון. משפחת אופר, מפעל השבבים טאואר, קיבלו כמיליארד שקלים. משפחת פרופר מענק לחברות בת של אוסף, 3.5 מיליון. אלפרד אקירוב עבור מלון במרכז המסחרים המילה בירושלים למעלה ממיליון שקלים. רגע, זה פרויקט באזור הכי יוקרתי בירושלים. למה מרכז ההשקעות צריך לתמוך בפרויקט כזה?
אני יכול רק להקריא לך את תגובת דוברת התאמה. בשנת 2004 בוטל כתב האישור כיוון שהפרויקט לא הושלם אלא כמה שנים לאחר מכן, ואז הדרישה לחוב בוטלה. המענק ניתן בשל העובדה שירושלים מוגדרת כאזור עדיפות לאומית א' ומהווה אחד מאתרי התיירות האטרקטיביים ביותר של מדינת ישראל. בנוגע לשאלה שלך, מדוע לאשר מתן מענקים לחברה מצליחה, מציינת הדוברת, החוק לא מונע מאף חברה להגיש בקשה. אתה הבנת את זה? תמשיך את רשימת העשירים שלך. נוחי דנקנר, מכתשים, מפעלים כימיים, קיבלו 10 מיליון שקלים. דוד עזריאלי, מיני ישראל, 12 מיליון. אקרשטיין מהמרצפות, כמעט 4 מיליון. שרי אריסון, דרך חברות בבעלות בנק הפועלים, כמה עשרות מיליוני שקלים. סמי סגול, קטר, כ-32 מיליון שקלים. והרשימה עוד ארוכה. החסים היו כמי לחסים, וזה אמר תמיד מהמרכז השקעות. אחד שמתאורים לפוליטיקאים, לחלוף הילד, לפוליטיקאים מתאורים, בחברות הגדולות, בחברות שיש להם שניים, לאמן בשלטון, לחלקיהם ובחלקיהם. היית אומרת שיש בזה גם אלמנט של שחיתות, או רק בלגן, או שאת לא יודעת את התשובה? אני חושבת שזה בדיוק המצע, הקרקע פורה להיווצרות שחיתות. צריך להבין שכל הסיפור של אולמרט, וכתב האישום המרכזי שהוגש כנגדו, הוא בדיוק בעטייה של פרשה שהתנהלה במרכז ההשקעות. ופרשה כזאת יכולה להתנהל רק מקום שבו אין שקיפות של נתונים, שהדברים שמחרים יכולים להיכנס למסדרונות. שרי תמ"ת קודמים, כדליה איציק, אלי ישי ואהוד אולמרט, לא עשו דבר כדי לעצור את הבלגן במרכז ההשקעות. חוק נועד בין היתר להגדיל את התעסוקה בפריפריה. מחקרים מראים יוק. חלקם בהחלט. שזה לא עובד. העסק הזה לא עובד, ונתנים בדרך כלל כספים לאנשים מאוד עשירים. אם זה מייצר מקומות עבודה, ניחא, אבל זה גם לא מייצר מקומות עבודה. אז מה עושים? אנחנו עכשיו הולכים לבדוק את הנכונות של החוק לתקופה הזו. והאם הוא תורם לפריון העבודה? האם הוא תורם לתעסוקה? האם הוא תורם להכנסת מקומות עבודה? אתה חושב שהפוליטיקאים ייתנו לכם? אני מקווה. אתה צודק, זה נושא טעון. פוליטי. זכותם של השר הנוכחי פואד ומנכ״ל משרדו יאמר שהם מנסים. ביוזמתה מוקמת לראשונה מחלקת גבייה במרכז. האם זה יעזור? ימים יגיד. נו, מה הבנת? מה הבנו? שהכל לקום בסיפור הזה של מרכז ההשקעות. מה היסוד? מהחוק שכוונותיו טובות אבל הוא ארכאי ואין בו בכלל סנקציות נגד מי שקיבל כסף ולא עמד בתנאים. דרך הביצוע, לפקידים אין אינטרס לגבות. הכסף שיוצא מקופת התמ"ת חוזר לקופת האוצר. גאוות היחידה היא על חלוקה ולא על גבייה. וכך נוצרת נורמה שבה כספי ציבור עפים ברוח ללא משגיח. כל זה ביחד לא אומר בהכרח שהכל מושחת, להפך. הרוב זה בלגן. אבל באווירה הזו נוצר גם מקום נחמד למדינה ללטף בו בקלות את בעלי ההון. בעיקר זה פשוט גוף לא מתפקד. בלגן חסר תקדים גם בגוף ציבורי, גוף חולה מאוד. רופאיו טוענים שאחרי טיפול קיצוני יש עתיד. נראה מי יצחק אחרון.